משרדי החיפה, נהריה משקים זעירים בעם, רחוב הנמל חיפה, והזמן בוקר, ה10/2/1935, ליד תחנת ההסעה לנהריה. כל יום מצטרפים תושבים חדשים, אחים יהודים, מגרמניה, פליטים עולים, מחפשים בית ופרנסה. מצטרפים אלינו אלה שמוכנים לבנות כפר קטן עם חקלאות. העבודה רבה, יש להשלים את הניקוז, לפרוץ דרכים, למצוא מים, לבנות בתים. ארלוי, ביטה, סליחה, ארלוי, אדון לוי, בוקר טוב. אנחנו עוד רגע יוצאים לעבודה עם הפועלים. העבודה מתקדמת יפה. יש חלקות מסומנות. מתחילים לבנות את הבתים. מים כבר יש. איזה יופי. אבל מגיעים על גבי חמורים. לא נורא. אבל הנסיעות קשות, הזמן, הטלטולים והסכנות כל יום לחיפה ובחזרה. לכן החלטנו להישאר עם השומרים ולישון בנהריה. טוב מאוד, בהצלחה. לבד? שם בנהריה? איפה נשאר? עכשיו חורף, חודש פברואר. אתם לא לבד, אני ורות מצטרפים אליכם. נשאר באוהל, או בליפט. ארגז ניצל שהבאנו אותנו מגרמניה, אתם לא לבד. נשאר ביחד, בנהריה. אתם לא לבד, אנחנו נסתדר. וחוץ מזה, ראיתי שזה יום ההולדת של אהרון, וזאת המתנה שלנו. אני לא יכול להצטרף, אני חייב להישאר כאן בחיפה ולהמשיך את העבודה. ואתם, ובשלום, תצליחו ושמרו על עצמכם. ולך, הר אהרון דיין, יום הולדת שמח ובהצלחה.